אוקיי, אז מה הולך פה? מה עשיתי פה בעצם? אז היום אנחנו נדבר על traceroute, שזה אחלה דבר כאילו לדעת, אבל גם זה שאלת רעיונות נפוצה, איך עובד traceroute. בין זה אחלה שאלה, כי זה גם בעצם מחייב אותנו להבין איך האינטרנט עובד, באיזשהו מקום איך הוא בנוי, איך הוא עובד. אז אנחנו נדבר על זה היום, אבל בואו נעבור שנייה על מה עשיתי פה קודם כל. אז עשיתי פינג לסורספורג', שזה איזשהו version control site כזה, שפעם הרבה מאוד open sourceים היו יושבים בו, היום כולם עברו לגיטאב, בצדק, כי כמו שאתם רואים, ה-latency שלי מפה לסורספורג' הוא בערך, הוא איפשהו באזור 300 מיליסקנד, כן? אז עשיתי להבין למה, איפה הדבר הזה יושב, כמה, איך אני עובר במפת הראוטינג העולמית לשם, ואז השתמשתי בטרייסראוט. מה שטרייסראוט עושה בעצם, הוא מראה לי את כל הראוטרים בדרך לאיזשהו IP, אוקיי? ואז אני עשיתי טרייסראוט, הוא התחיל להראות לי את הראוטרים בדרך. הראשון הוא כמובן הגייטווי שלי, הראוטר הביתי שלי, אוקיי? ומיד אחריו בזק בינלאומי, כן? שזה הספק אינטרנט שלי ועוד כמה ראוטרים פנימיים בזק בינלאומי. זה כבר בזק היציאה שלהם לחול, כן? אתם יכולים לראות את תזמונים של כל ראוטר, פה זה עדיין כאילו יחסית, זה כבר, זה הראוטר הביתי שלי, ממש מיליסקנד בודדים, זה כבר יצא החוצה, זו קביצה די מטורפת ב-latency באופן יחסי, כן, וברגע שאני כבר עובר לחול, כן, אני יוצא כבר לראוטרים בחול, אתם רואים שכבר קביצה כבר מזה 11 מיליסקנד בערך, כבר מספרים באות גדולים, עברתי פה איזה ראוטר בדרך שאני לא יודע מי הוא, ואז הגעתי בסוף ל-IP שאותו חיפשתי. אוקיי? מפה זה ממשיך לרוץ, כבר אין יותר מדבר לדבר על זה, חוץ, נדבר על איך traceroute עובד ולמה בעצם ממשיך, וכמו שאתם רואים, 30 ops max, אוקיי? אז כדי להבין, רגע, ואחר כך בעצם מה שעשיתי, כדי להבין למי שייך ל-IP הזה, אוקיי? אז השתמשת ב-whois. whois זה בעצם utility קטן שבודק בדאטאבייסים של איאנה ו... ARPA, RIPE, כל מיני כאלה, בעצם מי שהסוכניות שמנהלות את הרשומות של ה-DNS וה-IP, אוקיי? ובעצם זה מראה לי לאיזה נטוורק שייך ה-IP הזה, ומי בעצם הבעלים של הנטוורק הזה, במקרה הזה Network Solutions, שאם אתם תחפשו את זה, אתם תראו שזה איזה Data Center Hosting Provider כזה בסן פרנסיסקו, אוקיי? מה שמסביר את ה-200 ומשהו latency, כן, פשוט באמת בצד השני של העולם. שרק בשביל הרפרנס, שתבינו כאילו למה אני אומר שזה איתי, בואו תראו את גיטאב, כן? כמו שאתם רואים, אני מגיע כנראה לאיזשהו דאטה סנטר באירופה, כן, 70 מיליסקנד. בואו נעשה traceroute לגיטאב. כן? עכשיו פה אנחנו ממש רואים את הנטוורק, כן? את ה... נקרא לזה backbone שאנחנו עוברים דרכו, כי עם בזק בינלאומי זה יוצא ל-level 3. level 3 זה איזשהו tier 1 provider מאוד מאוד גדול. אם אתם לא יודעים מה זה tier 1 provider, אני ממליץ בכל מקרה על זה באינטרנט, מאוד מאוד חשוב כאילו מבחינת איך שהאינטרנט עובד. אוקיי? ובסוף אני מגיע לגיטאב. גיטאב מחוברים, יושבים באיזשהו דאטה סנטר שמחובר כמעט ישירות ל-level 3, וזו אחת הסיבות למה יש להם latency מאוד נמוך, כי הם ממש יושבים קרוב ל-backbone של האינטרנט העולמי. אוקיי? עכשיו, אפשר לעשות אותו דבר עם גוגל, או פייסבוק, צורך העניין, כן? ואנחנו נראה משהו מאוד מאוד מעניין. מה שאנחנו נראה, זה שמיד אחרי היציאה עם בזק בינלאומי, בום, זה נגמר. אנחנו למעשה לא עוברים דרך שום בקבון. למה זה? כי לגוגל יש פופים שמפוזרים בכל מיני מקומות בעולם, ולמעשה הם מחוברים ישירות ל-ISPs. אז מה-ISP אנחנו יוצאים כמעט מיידית, כאילו, לאחד הפופים של גוגל, זה אותו דבר גם עם פייסבוק וכל החבר'ה האלה, אתם מוזמנים לבדוק. אפשר ללמוד מזה הרבה על איך הם עושים דברים, אוקיי? אבל כמובן השאלה שלנו הייתה איך traceroute עובד. אז בשביל לענות על השאלה הזאת אנחנו נתפוס את הטראפיק של TCP dump, של traceroute, ואנחנו נעשה את זה עם TCP dump. TCP dump זה תוכנה שעושה traffic capture, בסדר? ומינוס VV במקרה הזה זה בשביל protocol decoding, ואנחנו צריכים לתפוס ICMP, וגם טראפיק שהולך ל-IP שלו, ואנחנו הולכים לעשות את traceroute, כן? אז אנחנו... קח את ה-IP של SourceForge, שתמשנו בקודם, בום, אוקיי, ועכשיו בחלון אחר נריץ traceroute, ול-IP הזה, כן, ואנחנו יכולים לראות פה כאילו את הטראפיק שתפס, והוא אומר לנו מלא מלא נתונים על זה, ותכלס אם היינו ממש מזוכיסטים, היינו מסתכלים בזה פה, אבל אנחנו לא ברברים, ולכן אנחנו נשתמש במשהו עם גוי,
כי עכשיו זה המאה 21 וכבר יש לנו פאקינג גרפיקה, אז אנחנו נעצור את זה, ואנחנו נעשה את אותו דבר, אבל הפעם במקום לקרוא את החרא הזה בטרמינל, אנחנו נשמור את זה לקובץ פיקאפ, אוקיי? אז traceroute פיקאפ, אוקיי? ונריץ את זה עוד פעם, כדי שיהיה לנו את הטראפיק קפצ'ר, ואנחנו נפתח את זה עם תוכנה שנקראת Wireshark, בסדר? למה אני תופס עם TCP dump ולא עם Wireshark? אז האמת היא שWireshark יודע לעשות capture גם כן, אבל הרבה פעמים אתם תעבדו על שרתים, ולכן בעצם אתם לא תוכלו, לכן אתם לא תוכלו בעצם להפעיל את Wireshark שמה כדי לעשות הקפצ'ר. אז מה שעושים הרבה פעמים זה עושים את הקפצ'ר עם TCP dump ומורידים את הקובץ פיקאפ ווויירשארק יודע לפתוח אותו. עכשיו להסתכל על טראפיק בוויירשארק זה הרבה הרבה יותר נוח, כן? כמו שאתם רואים, חוץ לזה שיש פה גרפיקה, הוא גם יודע לעשות פילטרים דינמיים, הוא יודע גם, אם יש לכם נגיד TCP connection מסוים, אז הוא יודע לפלטר רק אותו החוצה ולחבר אותו לפי ה-sequence IDs שלו ועוד מלא דברים אחרים. הוא עושה פרוטוקול דיקודינג מלא, כמו שאתם רואים, הוא יודע לעשות פרוטוקול דיקודינג ל-HTTP, למלא דברים של פלאגינים לכל העולם ואשתו, MySQL, קפקא, מה שאתם רוצים, אוקיי? מעבר לזה גם כל הוויו שלו מקוסטם. אז הרבה יותר נוח להשתמש בו, אני ממליץ בחום לא לעבוד קשה ולא להתעלל בעצמכם אם תסתכל בדברים TCP dump, באמת באמת שאין סיבה. אוקיי, אז מה אנחנו רואים פה? אז מה שאנחנו רואים פה, כן, תסתכלו פה על הסיקוונס של זמן, בסדר? אני, ה-IP שלי, לפטופ זה 1.19, בסדר? וה-Destination, תזכרו, זה מה שנגמר פה ב-111.105. אז אנחנו רואים שהוצאתי פאקט של UDP, אוקיי? עם TTL1 לאיזשהו פורט רנדומלי כלשהו. עכשיו, מה זה אומר TTL? TTL זה שם גרוע מאוד, זה IP header, בסדר? אפשר לראות את זה כאן, כן? שדה הזה, IP protocol version 4, כן? וזה אחד ההדרים שלו, שנקרא TTL, Time to Live. זה שם נוראי, זה בעצם קאונטר, היה צריך לקרוא לזה כנראה Max Hops או משהו בסגנון, בסדר? מה שזה אומר בפועל, זה כמה ראוטרים אני מוכן לעבור בדרך, אוקיי? כמה ראוטרים מותר לפקט הזה לעבור. וכל ראוטר שבעצם אני עובר דרכו, עושה decrement לפקט, לשדה הזה בפקט. אז רגע, אנחנו שנייה נצייר את זה, וננסה להבין איך זה עובד. כן, אז בואו נראה שזה הלפטופ שלי, כן? נניח שזה לפטופ, בסדר? ופה יש ראוטר, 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 ופה למטה בסוף יש את השרת. אז בעצם הפקט אמור להגיע מפה לפה, ומפה לפה, ומפה לפה, ולפה, ואז בסוף מפה לפה, אוקיי? ובכל אחד מהמסלולים האלה, כל פעם שהוא עובר ראוטר, אוקיי, אז אם ה-TTL נגיד היה TTL היה שווה 1 פה, מה הוא יהיה פה? הוא כבר יהיה 0. מה זה אומר? זה אומר שהראוטר הבא פשוט לא יעביר אותו. אוקיי? למעשה הראוטר הזה כבר, הוא רואה שזה מגיע ל-0 ולכן הוא לא יעביר אותו, בסדר? אז אם אנחנו רוצים שבעצם זה יגיע לאנשהו, אנחנו צריכים ה-TTL יהיה הרבה הרבה יותר גבוה, בסדר? זאת אומרת, אם עכשיו אנחנו רוצים שזה יגיע לאנשהו, אז בואו נניח ששמנו פה, נניח פה TTL, בוא נכתוב את זה באותיות של בני אדם, יותר נורמלי, נגיד TTL יהיה שווה לצורך העניין 10, בסדר? פה, אז פה TTL כבר יהיה, תשע, ופה יהיה 8, כאילו בהבא, ואחר כך 7, ואתם כבר מבינים את הרעיון, בסדר? כל ראוטר בעצם מוריד את הקאונטר הזה באחד, ברגע שזה מגיע ל-0, כן, אז הראוטר הבא כבר לא יעביר את זה, מה שהוא יעשה במקום, הוא ישלח חזרה, אוקיי? בוא נניח שהראוטר, בוא נניח שפה זה היה 0, כן? אז מה שהראוטר היה עושה, הוא היה שולח, אני גם מצייר את זה, לצורך העניין הראוטר הזה היה שולח חזרה, ללפטופ שלי, כן? ICMP. מה זה ICMP? ICMP זה בעצם פרוטוקול של מטה-דאטה, בסדר? זה קיצור של אינטרנט קונטרול מסג'ז פרוטוקול, בסדר? זה מטה-דאטה שראוטרים מעבירים ביניהם, אבל לא רק ראוטרים, אלא גם מכונות סרברים, לצורך העניין,
על הטראפיק, וזה בעצם משתמשים בזה בשביל המון המון דברים, בין השאר MTU Discovery, ממליץ בכל לקרוא על זה, אבל גם לדברים כמו traceroute, כן? במקרה הזה זה בעצם הודעת מערכת, תחשבו על זה ככה, שאומרת TTL exceeded, כן? Time to leave exceeded, אנחנו רואים את ההודעה הזו פה, זה אחד הראוטרים החזיר, בסדר? אנחנו גם יכולים לראות בדיוק איזה ראוטר במקרה הזה, במקרה הזה זה הגייטווי שלי, והוא גם אומר לנו פה, אם אנחנו מסתכלים על, על השדות של ההודעת ICMP הזו, אנחנו רואים שהוא אומר לי גם לאיזה חיבור זה היה שייך. זאת אומרת, הוא אומר לי פה, זה הודעה של time to leave exceeded, בסדר? זאת אומרת, לא היה לך מספיק TTL כדי לעבור לראוטר הבא. מי ששלח את הפקט המקורי היה ה-IP הזה, הפקט הזה היה מיועד ל-IP הזה, זה היה פקט UDP, והוא גם נותן בעצם את ה-header checksum כדי שיהיה אפשר, התוכנה ששלחה את זה לצורך העניין, את הפקט המקורי תוכל להשוות ולוודא כאילו בקשר לאיזה פקט זה חזר, בסדר? תחשבו על החלק הזה בתור regarding, כן? שדה של regarding כזה. עכשיו, מה ש-TCP, ש-traceroute בעצם עושה, אנחנו יכולים לראות פה שהוא כל פעם מוציא פקט של UDP ב-TTL הולך ועולה, אוקיי? ואז בעצם כל פעם ראוטר אחר יחזיר לו את, את ה-ICMP message, ואז בעצם אם הוא מחזיר ה-ICMP message, אנחנו יכולים לראות מי זה הראוטר הזה שיחזיר. זאת אומרת, במקרה הזה אנחנו רואים שפה יחזיר קודם כל הגייטווי שלי, כן? אחד אחד, ואחר כך יחזיר איזשהו ראוטר של בזק בינלאומי, יחזיר לי פה את ה-ICMP, כן? ואחר כך עוד איזה ראוטר של בזק בינלאומי וכו' וכו' וכו', ואתם כבר יכולים להבין מזה איך traceroute בעצם בנה מזה את, את המפה שהוא הראה לי קודם, אוקיי? אז כל פעם הוא מוציא פאקט עם TTL טיפה יותר גבוה, והפאקט הזה עובר, מחלחל בשרשרת של הראוטרים עד שהוא תגמר לו TTL, ואז הראוטר האחרון שלו הוא הגיע, שולח חזרה הודעה של ICMP, ואז אפשר לדעת מי זה היה, אוקיי? ובגלל זה, אם אתם תסתכלו פה חזרה בחלון של, של traceroute, אתם תראו שהראוטר הזה למשל, כן? הגיע עם כוכביות. עכשיו, למה הוא היה עם כוכביות? אני לא יודע מי הוא. אני יודע שכנראה היה שם ראוטר, אבל אני לא יודע מי הוא היה. איך אני יודע שכנראה היה שם ראוטר? כי ההודעה עם TTL 9, כן? לא עברה. TTL 10 כן קיבלתי תשובה, אבל TTL 9 לא קיבלתי תשובה. זה אומר שהפקט נפל. אני רק לא יודע אצל מי הוא נפל, כי הראוטר הזה פשוט לא יחזיר לי ICMP message, אוקיי? ICMP packet יותר נכון. אז... אז ככה עובד traceroute, בסדר? זה לא מאוד מסובך כמו שאתם רואים. בדרך כלל traceroute עובד על, על UDP, זה בדיפולט, אבל הוא יודע לעבוד גם על פרוטוקולים אחרים, אין סיבה שלא. כל דבר שלא דורש תשובה למעשה, זאת אומרת, אי אפשר להשתמש בו על TCP connection פתוח, אבל לעומת זאת כן אפשר להשתמש ב-TCP SYN, כן? זאת אומרת half open socket מה שנקרא, כי TCP SYN בעצם זה הפקט הראשון בכל סשן של TCP, ולכן כולם יעבירו אותו, כן? פיירוולים וכו'. אם הפיירוולים מרשים טראפיק החוצה, הם יאפשר להוציא אותו. אפשר גם להוציא עם ICMP Echo. ICMP Echo, מי שלא מכיר, זה הפקט של פינג, כן? גם אם הראוטר שלכם מרשה לפינגים לצאת החוצה, אז אין בעיה, אפשר להשתמש בזה. בדרך כלל משתמשים ב-UDP, כי כמעט כולם מרשים להעביר את זה, ואין בעיה. וגם אנחנו לא רוצים להפריע לטראפיק בצד השני, כן? TCP, traceroute של, על TCP בדרך כלל משתמש פורט 80, כמו שאתם רואים, כן? למה? כי זה פורט שרוב הפיירוולים מאפשרים, אבל קחו בחשבון שאתם כן עלולים להטריד איזשהו שרת בקצה השני, כן? שהוא עשוי אפילו לענות לכם ולנסות לפתוח את החיבור. פה, הפילד הזה, MaxTTL, כן? לצורך העניין, אם יש לנו איזשהו פאף באינטרנט שהוא מאוד מאוד עמוק, אז לפעמים צריך להגביר את זה. קיצור, ממליץ בכל מקרות המנואל, יש עוד הרבה דברים מעניינים על זה, אבל זהו להיום, ושיהיה לכם כיף בחיים, וכו' וכו' וכו'. ביי!